בואו איתי ליום מספר 1 באפריקה. שלום. לפני שנה שכבתי במיטה עם שבר בגב אחרי תאונת ספורט. אפס ודאות אם אצליח לחזור לכושר ולטייל בעולם בלי להרגיש את הפציעה בכל רגע. שמתי פס וידעתי שאני אחזור לטרוף את העולם. שנה אחרי, אני ויוני במטוס לטנזניה. לפני שנה כששברתי את הגב חשבתי שנטוס ביחד? לא האמנתי, אבל הנה אנחנו פה היום. הוא הולך לטפס את הקילימנג'ארו, ההר הכי גבוה באפריקה, ואני הולכת לטייל לבד באזור. אני גם פה בשביל להראות שזה בסדר להתפצל, נכון? יש לנו חלומות שונים. ואז יש לנו ספארי ובטן גב בזנזיבר. עשינו קונקשן באתיופיה, אחלה שדה תעופה, ואכלנו אוכל אתיופי במחיר מופקע. ככה נראה קונקשן לחיים האמיתיים. טסנו לקילימנג'ארו, נחתנו בשדה תעופה פצפון ונסענו למלון עם נהג מקומי. אפריקה שונה לחלוטין מכל דבר אחר. אין כאן פייק, רק אמת. מתה על להסתכל מהחלון ולראות יבשת, מדינה חדשה. הגענו למלון חמוד במושי, עיירה קטנה שממנו יוצאים לקילימנג'ארו. הרשת הזו בחדר זו הקהילה נגד יתושים, ופגשנו את פאולו, מדריך טנזני מקומי שיעשה עם יוני את הקילימנג'ארו. בערב יצאנו למסעדה מקומית ותיירותית, פגשנו עוד כמה חבר'ה שיעשו עם יוני את הטיפוס להר. תאורה בלילה, אין סיכוי, יש חשמל פה! מה עושים? שבוע בקילימנג'ארו בלי אינטרנט, משעמם. שהמוח של הגבר הכי סימפל בעולם. תן לו חברים והוא נהנה. חלאס. חזרנו למלון ודיברנו קצת על מה שמצפה ליוני בטרק. אני החלטתי שבניהול סיכויים שלי זה מתאים לי לעלות ל-5,800 מטר גובה. לילה טוב. עשינו עוקב כדי לראות את ההרפתקה הבאה שלנו באפריקה.